שלום, שמי חן להב מחברת להב שיווק. אני מעוניין להציג בפניכם את גלאי הנפח החיצוני של מקסימום. זה גלאי שנקרא Outlook. הוא קטן, קומפקטי, מכיל גלאי אינפרה אדום שמגלה למעשה תנועה על ידי שינוי טמפרטורה של בן אדם בחצר. הוא מכיל את חיישן האנטי מאסק, שבמידה ומישהו מנסה לחסות אותו עם כובע או ספרי צבע מפעיל את ההזקה. וכמובן גם אם ינסה לפתוח אותו בצורה עדינה זה יפעיל את ההזקה. הוא מגיע עם זרוע קטנה ואפשר לצבוע אותו בצבע של השליכת החיצונית. כלומר, זה לדוגמה גלאי נפח חיצוני שצבענו אותו בצבע אפור לפי הבקשה של הלקוח. באמצעות גלאי כזה אפשר להקיף את כל הבית בחצר על ידי גלאי נפח חיצוניים וליצור מעטפת הגנה מלאה מסביב לבית שתמנע חדירה של גנב. במידה והגנב רוצה לפרוץ לבית שלכם ורואה את הגלאים בחצר, הוא מבין שהגלאים יגלו אותו עוד לפני שהוא יתקרב לחלון, סביר להניח שהוא יעדיף לפרוץ לבית אחר. תודה רבה שהקשבתם.